שלום לכם ילדים חמודים. שלום לך רב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב רב יואל. מה שלומכם? ברוך השם הכל בסדר. תודה רבה. ובכן ילדים חמודים, היום יש לנו סיפור מיוחד שקשור למה שסיפרנו גם בפעם הקודמת. פעם קודמת סיפרנו על רבי עקיבא. סיפרנו שהיו לו הרבה תלמידים וכולם מתו ונשארו רק חמישה. תודה רבה למי שבבית שלח לנו את השמות של התלמידים, כל הכבוד. היום נספר על אחד מהתלמידים האלה. לתלמיד קוראים רבי מאיר. רבי מאיר היה נשוי לאישה שקראו לה ברוריה. איך קראו לה? ברוריה. ברוריה הייתה אשתו של רבי מאיר. יפה מאוד. יום אחד רבי מאיר חוזר הביתה והוא רואה את ברוריה בוכה. למה את בוכה? מה קרה? מה? הרומאים לקחו את אחות שלך? אני אנסה לטפל בזה, אני אעזור לה, אני אלך ואוציא אותה מהמקום שלקחו אותה. לקחו אותה למקום שהוא כמו בית כלא, כמו בית סוהר, והיא לא יכולה לצאת משם. אני אלך ואני אדאג להוציא אותה, אנסה. אני אלך עכשיו אל בית הסוהר. אני אקח איתי קצת כסף ואנסה לתת לשומר. אולי זה ישכנע אותו להוציא את אחות של ברוריה מבית הסוהר. לך רבי מאיר, הגיע קרוב לבית הסוהר והתחיל להסתכל. היי, מה אתה מחפש? מי אתה? שומר. אתה השומר? אז אני מחפש אותך. מה אתה רוצה? אני רוצה שתוציא לי את אחות של ברוריה מבית הסוהר, אתה יכול? אסור לי אבל. נו, אנחנו יודעים שאסור לך, אבל יש לי רעיון שיעזור לך. תסתכל, יש לי פה המון המון מטבעות. מטבעות זהב, כסף. מטבעות של שקל. מטבעות של 5 שקל, של 0.5 שקל, של 10 שקל. כל המטבעות האלה, וגם מה שבשקית, יהיו בשבילך. רק להציל אותה. יתפסו אותי. יתפסו אותך? אז תעשה חצי חצי. חצי תביא לאנשים שיתפסו אותך, תביא להם גם כסף. וחצי יישאר לך ואתה כבר תהיה עשיר. כבר לא תצטרך להיות שומר בבית הסוהר. אתה תוכל לשבת בבית, ויהיה לך מלא כסף. מה אתה צריך את זה? אתה מסכים? מה, אתה עדיין מפחד? ממה אתה מפחד? יתפסו אותי. אז תביא להם כסף. אבל ייגמר לי. ייגמר לך הכסף? יש לי רעיון מה לעשות. תקשיב טוב. אם תופסים אותך, תגיד להם משפט כזה. אתה שומע? תגיד להם, אלה דמאיר ענני. מה זה שטויות האלה? זה בכלל לא שטויות, אתה יודע מה זה? אני אסביר לך. אלה זה האלוהים. דמאיר זה שם מאיר, שהוא עושה אור בעולם. ענני, תענה לי. אם תתפלל ותגיד, האלוקים שעושה אור בעולם, שברא את השמש, הירח והכוכבים, תעזור לי, אני בטוח שהוא יעזור לך. אתה לא מאמין? לא. בוא תראה, אני אעשה איתך ניסוי. יש פה איזה מקום של כלבים מסוכנים? כן, שם. מה, ברחוב הזה? כן. ומה, הם מסוכנים או שהם רק קצת? הם רעבים והם טורפים כל מישהו שנכנס אליהם. כל מי שנכנס? בטוח? כן. אז בוא נראה. אני אראה לך עכשיו איך שזה עובד. בוא, קום. אני אזרוק עליהם אבן, ואז הם יבואו אליי, ואז נראה מה... אם זה עובד. פתאום נשמעו קולות של כלבים
חזקים כאלה גדולים שנובחים. בוא נשמע אותם. אבל רבי מאיר לא דאג. הוא מיד אמר, אלעד מאיר, ענני, אלעד מאיר. תעזרו לי בבית, אלעד מאיר. ענני. אלעד מאיר, ענני. ופתאום הכלבים התיישבו, הפסיקו לרדוף אחרי רבי מאיר. כאילו, הפסיקו, התנאו. כאילו רבי מאיר לא נמצא שם בכלל. אתה רואה? אתה רואה, אדון שומר? אתה רואה? אם תגיד אל עד מאיר ענני, הכלבים פשוט יעזבו אותך. הנה, קח לך את המטבעות של הזהב והכסף, ותהיה איש עשיר גדול, אבל תביא לי את האישה הזאת. שים בכיסא שלך. עכשיו תוציא לי את האחות של ברויה. יופי, בואי בואי מהר, בואי בואי בואי. לקח אותה רבי מאיר והלך הביתה. ובאמת, מה קרה עם השומר? הגיע הבוקר והמפקד של בית הסוהר נכנס. היי, שלום שומר, הכל בסדר? כן. אז בוא נראה אם כולם נמצאים. תפתח את השער. מה זה? חסרה פה אישה אחת מבית הסוהר. מה קרה לה? לא יודע. אתה לא יודע, אבל אתה היית שומר, בשביל זה אתה שומר פה. אז עכשיו, בגלל שאתה עזרת לה כנראה, בטח עזרת לה לברוח. אז בגלל זה אני אקח אותך, תוריד את החרב הזאת. אני אקח אותך עכשיו, ואנחנו נעניש אותך. אתה עזרת לאישה אחת לברוח, תעמוד פה. אנחנו נקשור אותך בחבל אל העץ. וזה יהיה סופך. מה חייל? לעד מאיר ענני. נקרא לי החבל. אני לא מאמין. אף פעם לא קרה לי דבר כזה. אני אנסה שוב. נקשור אותו חזק, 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 עוד פעם. חזק, חזק. מה? החבל נקרא? טוב, תקשיב חייל. לפי החוק שלנו, מי שנקרא חבל כשבאים לקשור אותו, הוא יכול ללכת הביתה. אז אתה עכשיו יכול ללכת הביתה. אבל לפני שאתה הולך, יש לי שאלה. מה זה המשפט שאמרת? לעד מאיר ענני. מי אמר לך להגיד את המשפט הזה? רבי מאיר. רבי מאיר? רבי מאיר אמר לו להגיד את המשפט הזה, ובגלל זה הוא ניצל מהחבל החזק שלי? אנחנו כבר נתפוס את רבי מאיר. אבל זה כבר סיפור לפעם הבאה. רבי מאיר למד אצל רבי עקיבא כלל חשוב מאוד מאוד מאוד. ובגלל זה הוא רצה ללכת גם לעזור לאחות של ברוריה. מי יודע מה הכלל החשוב, הגדול? ואהבת לרעך כמוך, נכון מאוד. גם עשינו על זה שיר. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמו? רע! אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמו? רע! יפה מאוד. אז ככה עשה רבי מאיר. עכשיו ילדים, כבר ממש מאוחר. את הסיפור השני נספר בפעם הבאה. תודה רבה ילדים חמודים. תודה רבה רביון. להתראות ילדים מתוקים. להתראות הרביון. שלום.